מידושין, דף ס"ו, מתחילים בעזרת השם, שורה 12 מלמעלה, במילים מבאה היה להוא. הגמרא כאן מספרת על אדם עיוור שהיה תלמיד חכם, בקיא במשניות וברייתות, הוא היה מסדר משניות וברייתות לפני שמואל. יום אחד היה מאוחר, ואותו אחד לא הגיע לפני שמואל. אז שמואל שלח שליח שיזרז אותו לבוא, רוצים כבר ללמוד, אנחנו רוצים לשמוע משניות, ברייתות. כשהשליח הלך לביתו של אותו עיוור בדרך אחת, העיוור הופיע לבית המדרש בדרך אחרת. כשהגיע השליח בחזרה אל שמואל, אז הוא סיפר לשמואל דבר נורא. הוא אמר לו שאשתו של אותו עיוור זינתה, ואם כן, היא אסורה על לעיוור הזה. אז שמואל אמר לאותו עיוור, אם האדם הזה נאמן עליך, תוציא את אשתך, היא נאסרת עליך. ואם אתה לא מאמין לו, אתה לא צריך לגרש אותה. מהסיפור הזה למד אביי תשובה לשאלה ששאלו בבית המדרש. מקרה שבו עד אחד מעיד בפני הבעל שאשתו זינתה וזה רק בעד אחד ואם העד הזה הדברים שלו נכונים האישה הזאת אסורה על אותו אחד על בעלה והבעל שותק מהו? האם העד האחד נאמן והאישה הזאת כעת אסורה על הבעל? או שהוא לא נאמן. אמר הבעיה מהסיפור הזה שהיה עם אותו עיוור, אני לומד שהוא נאמן, העד האחד. כי הרי שמואל אמר לאותו עיוור, אם העד הזה נאמן עליך, אז אשתך אסורה עליך ותגרש אותה, ככה הוא אמר לו. לעומת זאת רבה, מבאר אחרת את דבריו של שמואל, ולכן הוא אומר, עד אחד אינו נאמן. אתה רוצה לאסור אישה על בעלה? הוי דבר שבערווה. ואין דבר שבערווה פחות משניים, רק שני עדים נאמנים. לומדים את זה מממון. כתוב, כי ימצ... ולא ימצא בך ערוות דבר, כתוב את המילה דבר. וכתוב גם לעניין ממון, על פי שני עדים יקום דבר, לומדים בגזרה שווה. שצריכים שני עדים לאריות, ולא מספיק עד אחד. אמר אבאי, אם תשאל אותי מנה, מנה לה, מנאן אני לומד שעד אחד נאמן, נאמן לאסור את האישה על בעלה כשהבעל שותק? דאו סמיה, היה עיוור, דאווה המסדר, מתניעתא כמיידמן שמואל. הוא היה מסדר את המשניות והברייתות בעל פה לפני שמואל. זאת אומרת, אף על פי שהיה לו איזשהו קושי מסוים בזה שהוא לא היה יכול לראות, אבל הוא הצליח מאוד, הוא היה בקיא גדול במשניות, בברייתות, עד כדי כך שהיו זקוקים לו בבית המדרש. יום אחד, יום אחד, נגלי, הוא התאחר, הוא הגיע מאוחר, אותו עיוור, ולא אבא קהתי, הוא לא בא בזמן הקבוע שהוא היה רגל לבוא כל יום, לפני שמואל. שדר שליחה בתרי, שמואל שלח שליח שיזרז את אותו עיוור שיבוא, כמו שסיפרנו. עד האזיל שליח בחד האורחה, עד שהשליח הלך בדרך אחת, אטא היו בחדא, הגיע העיוור מדרך אחרת לפני שמואל. כי אטא השליח, אחר כך כשהשליח חזר מביתו של אותו עיוור לפני שמואל, אמר עדות של עד אחד, שאשתו של הסומה זינתה והיא אסורה על הסומה. על העיוור. אטא לקמי דמר שמואל, אז העיוור שאל את שמואל, האם היא מותרת לו, או שהיא אסורה לו בגלל העדות של העד אחד. אמר לי, שמואל, אם האמן לך, אם אתה מאמין לו, אפקא, אז תגרש אותה כי היא אסורה עליך. ואם אתה לא מאמין לו, לא תפיק, אתה לא צריך לגרש אותה. נוכיח הבאי, מה אליו? איך לא נאמר ששמואל, כשהוא אמר לו, אם העד הזה נאמן עליך, הוא התכוון לומר, אם האמן הלך, דליו גזלן ההוא, שהוא לא גזלן, או לא סיבה אחרת שפוסלת לעדות. הכוונה שהוא נאמן עליך, שהוא עד כשר, אבל מספיק עד אחד. ואם אתה שותק, אתה לא מכחיש אותו, אז האישה נאסרת על הבעל במקרה כזה? ומה הכוונה אם הוא לא נאמן? הכוונה שהוא מוחזק אצלך כעד לא כשר, אז אתה לא צריך להאמין לו. רואים מכאן שעד אחד מספיק, כשהוא מעיד במק... על... לאסור אישה על בעלה, אם הבעל שותק, הוא נאמן. ואומר הבא, מכאן הוכחתי את הדעה שלי. ורב שחולק איך הוא יבאר? הוא יאמר, מה הכוונה, כששמואל אמר לאותו עיוור, אם האדם הזה נאמן עליך? הכוונה היא, אם נאמן לך כבית רי, אם אותו שליח נאמן עליך מאוד, כמו שני עדים? רק אז, זיל אפקה, יש לך רשות לגרש אותה. אבל, והיא לא, אם הוא לא נאמן עליך כמו שני עדים, לא תאפקה, אתה לא צריך לגרש אותה. כי עד אחד באמת אינו נאמן, אפילו כשאתה... לא יכול להכחיש אותו, ואתה שותק. וראיה נוספת אמר אביי לדין שלו שעד אחד נאמן לומר שאשתו זינתה אם הוא שותק והיא אסורה עליו. מינם, מינם לה, דתניא, ברייתא, מעשה מאוד מאוד מעניין. מעשה בינאי המלך, שהיה מלך מבית חשמונאי, שהחשמונאים היו כהנים, וגם הוא היה כהן. שהלך למדינה שנקראת כוכלית, שהייתה במדבר, וכיבש שם שישים כרכים, שישים ערים. ובחזרתו, כשהוא חזר, אחרי שהוא כבש את הערים היה שמח, שמחה גדולה, וקרא לכל חכמי ישראל. אמר להם ינאי המלך לחכמים, תראו איך הקדוש ברוך הוא עזר לנו, שהגענו מהעניות הגדולה שהייתה לנו בזמן שבנינו את בית המקדש השני, נהיינו בעשירות כזאת גדולה ובהצלחה כל כך גדולה. בואו ונודה להשם. תראו באיזה עניות היו אבותינו כשהם בנו את בית המקדש השני. הם היו אוכלים מין ירד שנקרא מלוכים. בזמן שהיו עסוקים בבניין בית המקדש, מכיוון שבזמן בית שני הם היו עניים והוציאו הרבה להוצאות בניין הבית, היה להם רק ירקות לאכול. אף אנו נאכל כעת את הירק שנקרא מלוכים, זכר לאבותינו שהיו עניים כדי להודות לקדוש ברוך הוא שהרים אותנו מאשפות דלותנו והביא אותנו להיות עשירים. והעלו מלוכים על שולחנות של זהב ואכלו והיה שם. אדם אחד ישלץ, בעל לב רע ובלי יעל, ואלעזר בן פאירא שמו. ויאמר אלעזר בן פאירא לינאי המלך, ינאי המלך, דע שליבם של פרושים, הכוונה חכמי ישראל, עליך. יש להם הקפדות עליך, הם שונאים לא, אותך, הם לא שמחים בהצלחה שלך במלחמה. אמר לו ינאי המלך, איך אני אדע שזה האמת, מה שאתה אומר, ומה אעשה? אמר לו, יש לי בשבילך דרך לבדוק מה דעתם עליך. תלבש את הציץ, אתה הרי כהן גדול, אתה מבית חשמונאי, כהן, אתה כהן גדול, תלבש את הציץ על המצח, הקם להם בציץ שבין עיניך, הם יעמדו לכבוד השם שנמצא על הציץ, שנמצא על, על מצחו של הכהן גדול, ואז הם יאמרו לך מה יש להם בליבם עליך. וכך עשה, הלך. נתן את הציץ בין עיניו, הקים להם בציץ שבין עיניו, ואז הם קמו, הוא הקים אותם על ידי זה שהוא הביא את הציץ, ואז הם נעמדו, והיה שם זקן אחד, ויהודה בן גדידיה שמו. ויאמר יהודה בן גדידיה לינאי המלך. ינאי המלך, רב לך, די לך הגדולה שיש לך את כתר המלכות, שאתה מלך ממלכי ביתך שמונאי, למה אתה צריך לקחת על עצמך להיות כהן? הנח כתר כהונה לזרעו של אהרון. אף על פי שהוא בעצמו כהן, כי הרי בית חשמונה היו כהנים, היה חשש אולי הוא נפסל מהכהונה, שהיו אומרים על אמו של ינאי המלך שהיא נפלה בשבי של ישמרנו, היא נשבית במקום שנקרא מודיעין, והכלל הוא ששבויה אסורה להתחתן עם כהן, חוששים שמא... נטמעה על ידי השבי, ואז אם היא מתחתנת עם כהן, הבן הוא חלל, היינו שהוא מתחלל מהכהונה, אין לו כבר שם כהן, ואם כן, אתה ינאי המלך. אבא שלך אמנם כהן, אבל אימא שלך אומרים שהיא שבויה, ואם כן, היא הייתה אסורה על אביך הכהן, ואם הוא בכל זאת התחתן איתה, אתה שנולדת מזה, חלל ואין לך כבר שם כהונה יותר, אז איך אתה כהן גדול? תשאיר את כתר הכהונה לבני אהרון הכהנים. ויבוקש הדבר, באמת הלכו לברר אם אמו של ינאי המלך הייתה שבויה והיא נאסרה לכהונה, ולא נמצאה הוכחה לזה, כמו שנראה בהמשך, מה הסיבה שבסוף לא נמצאה הוכחה לזה, והמלך כעס. וויבדלו חכמי ישראל, היו חייבים ל... ללכת משם בזעם, כי המלך כעס מאוד. ואותו אלעזר בן פועירה לא הפסיק מהמעשים הקשים שלו. ויאמר אלעזר בן פועירה לינאי המלך, ינאי המלך, אדיוט שבישראל כך הוא דינו, שגם אם ביישו אותו, צריך לשתוק, למחול על חרפתו, ואתה מלך. וכהן גדול, כך הוא דינך לשמוע, לשמוע את חרפתך ולא לנקום במחרפיך? אף על פי שבעצם חכמי ישראל אמרו לו דבר שבאמת צריך לחשוש ממנו. אמר לו ינאי המלך, ומה אעשה? אמר לו אלעזר בן פועירה, אם אתה שומע לעצתי, עצת אחיתופל מה שנקרא, רומסם, שיהרוג את כל חכמי ישראל. מה הבעיה? היה פה אחד. שאמר משהו שבסך הכל יכול להיות שהוא צודק, שזה... אומר לו להרוג את כל חכמי ישראל. הוא שואל אותו, תורה מטעה עליה? מה? אתה רוצה עכשיו לשקול... שתשתכח התורה? הם, הם, הם יודעים את התורה. אם, אם הם ימותו, מי ילמד את התורה לדורות הבאים? אמר לו אלעזר בן פועירה, הרי הספר התורה כרוכה, וכתובים בה כל המצוות, והיא מונחת בקרן זווית. כל הרוצה ללמוד יבוא וילמד. התורה לא תשתכח מישראל. אמר רב נחמן בר יצחק, מיד נזרקה בינאי המלך, נזרקה בו אפיקורסות. הוא נעשה צדוקי שמאמין רק בתורה שבכתב, ואינו מאמין בתורה שבעל פה. שאם היה מאמין גם בתורה שבעל פה, דאבה ללמימה, הוא היה צריך לומר ללזר בן פועירה, תנח תורה שבכתב. אומנם התורה, התורה שבכתב מונחת, מי שרוצה ללמוד יכול ללמוד, והתורה לא תשתקח מישראל. אבל תורה שבעל פה מהי? הרי יכולים לשכוח אותה. אלא רואים שהוא נעשה צדוקי שהוא לא האמין בתורה שבעל פה. מיד ותוצץ הרעה, התחילה הרעה על ידי אלעזר בן פאירה, ויהרגו כל חכמי ישראל, והיה העולם משתומם, ריק מהתורה, עד שבא אח של אשתו שיענה המלך, שאשתו, המלכה, החביאה אותו, שמעון בן שטח, והוא החזיר את התורה ליושנה. זה הסיפור. עכשיו צריך לברר מה היה הספק, אולי אמו של ינאי המלך, יש לה דין שבויה? ומה הסיבה שבסוף הבינו שלא, איך היא לימה, אם תרצה לבאר, דבית רעי אמרי אשתבאי. היו שני עדים שהעידו שהיא הייתה בשבי, יש לה דין שבויה. ובית רעי אמרי לא אשתבאי, באים שני עדים אחרים ומעידים כנגד ואומרים שהיא לא נפלה בשבי. מה אחד עידי סמכה תעני? איך אתה סומך על העדים שהיא לא נפלה בשבי? סמוך אהני, תסמוך על העדים שאמרו שכן יש לדין שבויה והוא יהיה פסול לכהונה. אלא חייבים לומר שמדובר שכל מה שיודעים שהייתה שבויה זה רק בעילות של עד אחד שאמר את זה. ושני עדים מכחישים את העד ואומרים שהיא לא נפלה בשבי. ומכאן מוכיח הבעיה שעד אחד נאמן. כי תם, מה דקמכחש אלי בית רי. מה הסיבה שלא פסלו את ינאי המלך לכהונה, כי באו שני עדים והכחישו את העד האחד? העלב הכי, אם לא היו באים שני עדים ומכחישים את העד האחד, מהימן היו מאמינים לו. ויש חשש שז... שהיא זינתה והיא תהיה פסולה לכהונה. רואים שעד אחד נאמן לומר על אשתו שזינתה. ולמה רבא חולק וסובר שעד אחד לא נאמן בדבר שבערווה? הוא יבהר לעולם תרי ותרי. באמת היה כאן שתי זוגות של עדים. ואם תשאל, למה בסוף הכשירו אותה לכהונה? כי לא מדובר כאן שהזוג השני אמר שהיא לא נשבית. אלא כדר, אמר רב אחא בר רב מניומי בעניין אחר, שהכת השנייה שבה הייתה כזו שחותרת תחת רגליה של הכת הראשונה, שמבטלת את העדות של, הקט... של העדות הראשונה. מדובר פה בעדי הזמה, שבאים ואומרים לעדים, אתם? מעידים שהיא נפלה בשבי בין האומות? מתי זה היה? ביום פלוני? היכן זה היה? במקום פלוני? ביום פלוני, במקום פלוני, עמנו הייתם במקום אחר, והתורה מאמינה על העדים האלה. זה, התורה אומרת שעדים שבאים ומה, ומזימים, ואומרים עמנו הייתם במקום אחר, באותו זמן, העדות הזאת נאמנת, ומבטלים לגמרי את העדות שאמרה שהיא שבויה. אך הנעמי גם כאן נבער שום דבר בידי הזמה, ולכן העדות הראשונה התבטלה, ואין חשש שבויה באימו של ינאי המלך. והיא בעת אימה. הסבר נוסף רבה יכול להסביר, שמה סיבה שבהתחלה חששו שהייתה שבויה ובסוף החליטו שלא, כמו דבריו של רבי יצחק, דאמר רבי יצחק, שפחה הכניסו תחתיה. קרה שכותב דבר מתוק מאוד, הכניסו להם שפחה, וסבורים שהיא זאת. היו בטוחים שזה אמו של ינאי המלך, אותם שבאים, וגנבוה מהם לאחר שנשבט, עד שלא נתייחדה בלא עדים. אי לכך, אין כאן הכחשת עדים. זאת אומרת, אמו של ינאי המלך אמנם נפלה בשבי, אבל היו כל הזמן עדים שלא מתייחדת עם שום שבאי, עובד כוכבים, נוכרי. ומי שכן בסוף התייחדה, הייתה שפחה. אם כן נמצא שאימו של עיני המלך יש עליה עדות גמורה שהיא מעולם לא התייחדה עם השבעים. אז אפילו שהיא נפלה בשבי, בו... יש עליה עדות שהיא נשארה טהורה, ולכן אין עליה חשש שהיא נפסלה מדין שבויה. אחרי שאביי הביא, הביא שני סיפורים שמהם הוא רצה להוכיח את דעתו שאין אחד נאמן לאסור איש על בעלה כשהבעל שותק ולא מכחיש את דברי העד האחד, רבא אומר, מביא סיפור אחר שממנו הוא רוצה להוכיח שעד אחד אינו נאמן. אמר רבא מנה אמינא לה, מניין אני אומר את דעתי שעד אחד אינו נאמן בדבר שבערווה לאסור אישה לבעלה אפילו כשהוא אינו מכחיש את העד. דתנן, אמר רבי שמעון, מעשה בבריכה של במי מקווה, מגורה של אדם שנקרא דיסקים, במקום שנקרא יבנה, ש... הייתה עומדת בחזקת, שזה מקווה כשר, שיש שם 40 סאה שלמים, ובני אדם טמאים היו טובלים שם כדי לאכול טהרות. והגיע יום אחד, ומדדו את המקווה, ונמצאת חסרה. אין שמה כמות מידת נפח של 40 סאה, ואם אין במקווה 40 סאה נפח של מים, מי גשמים, המקווה פסול. כל הטהרות שנעשו על גבה, שבני אדם שטבלו במקווה הזה, כל הדברים הטהורים שהם נגעו בהם עד היום שהיא נמצאת חסרה, היה רבי טרפון מתאר כי המקווה הזה הייתה לו חזקת כשרות ורק מהרגע שהוא נמצא חסר, מאז והלאה התבטלה חזקת הכשרות שלו. אבל כל הטהרות שהיו עד עכשיו הם חזקת טהורים. ורבי עקיבא היה מטמא את כל הטהרות האלה, כי אנחנו לא יודעים ממתי נחסרה המקווה. כל בני האדם שטבלו עד אותו הזמן, שוודאי המקווה הייתה כשרה, עד הפעם הקודמת שמדדו והיו וה... 40 סיעה מים, כל מה שהיה מאז עד עכשיו, יש ספק ולכן הם היו טמאים לפי דעתו של רבי עקיבא מספק. והמשנה בעצמה מבארת מה הוויכוח של רבי טרפון ורבי עקיבא. אמר רבי טרפון, המקווה הזה, עד עכשיו, בחזקת שלם הוא עומד. איך מספק אתה בא לחסרו ולומר שהייתה חסרה כבר קודם ומי שטבע על בה, הטבילה שלו לא הועילה? אל תחסרנו מספק, אמר רבי עקיבא. אתה מדבר על חזקה? אני גם אגיד לך מחזקה. האדם הזה שבא לטבול במקווה, עד שהוא טבע, בחזקת עמה הוא עומד. מספק אולי המקווה הייתה כשרה בשעה שהוא טבע לטבע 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 אל תטערנו מספק. תעמיד אותו בחזקה של טומאה שהייתה לו עד עכשיו. אמר <אז> רבי טרפון, משל למה הדבר דומה? לכהן שהקריב קורבנות על גבי המזבח, על דעת שהוא כשר לעבודה. עומד ומקריב על גבי המזבח. ונודע אחר כך שהוא, אבא שלו, הכהן, התחתן עם גרושה או עם אישה כזאת שבעלה מת בלי בנים והיא הייתה צריכה להתחתן עם אח של בעלה והוא לא רצה להתחתן איתה ואז הוא הוציא אותה על ידי חליצה וכהייתי חלוצה. וכהן אסור לו להתחתן עם גרושה ולא עם חלוצה. וכאן נודע שהבן הזה, הכהן הזה הוא בן שאביו התחתן עם אישה שאסורה לכהונה, והוא בן גרושה או בן חלוצה, ואם כן הוא חלל, הבן הזה, שאסור לו לעבוד בבית המקדש, הוא התחלל מהכהונה. שכעת, מעכשיו והלאה, אסור לו לעבוד. אבל מה שהוא עשה עד עכשיו, עבודתו כשרה. והגמרא בהמשך תבהר, מניין לומדים את זה. אם כן, אותו דבר גם המקווה. כל זמן שידענו שהיא עם ארבעים סאה, והיא כשרה, אז... כל אלה שטבלו בה בחזקת ההורים. אמר רבי עקיבא, משל למה הדבר דומה? למי שעומד, כהן שעומד ומקריב, קורבנות על גבי המזבח, ונודע שהוא בעל מום. מקרה כזה, שעבודתו שהוא כבר עבד, פסולה. אז אם כן, גם לגבי אלה שטבלו במקווה והתברר שהיא חסרה, הם טמאים מספק. אמר בי טרפון לרבי עקיבא, אפשר לדמות את זה לחלל, אפשר לדמות את זה לבעל מום. אתה דמיתו לבעל מום, ואני דמיתיו לחלל שהוא בן גרושה או לבן חלוצה. נראה למי המקווה יותר דומה. אם הוא יותר דומה לבן גרושה ולבן חלוצה, נדוננו כבן גרושה או כבן חלוצה, כמו שאני דנתי. ואם דומה יותר לבעל מום, נדוננו כבעל מום, כמו שאתה דנת. התחיל רבי עקיבא לדון ולהוכיח שמדמים מקווה יותר לבעל מום מאשר לחלל. שהרי מקווה, אם עד אחד מעיד שחסר בו מ-40 סיעה מים, פסולו ביחיד. עד אחד נאמן באיסורים. יש כלל שבענייני איסור והיתר, עד אחד נאמן. ובעל מום, גם כן, פסולו ביחיד. עד אחד שאמר על כהן שהוא בעל מום, העד הזה נאמן. אז אם כן, עדיף לדמות מקווה לבעל מום. ואל יוכיח בן גרושה בן חלוצה, שהרי פסולו רק בשניים. אם יש שני עדים שמעידים, רק אז הוא נהיה החלל, כמו כל דבר שבערווה לא יהיה פחות משניים, כמו שדרשנו קודם. אז אם כן זה לא דומה למקווה שמספיק עד אחד. דבר אחר, מקווה פסולו בגופו, גוף המקווה נמצאת חסרה, ובעל מום פסולו בגופו של הכהן. ואל יוכיח בן גרושה ובן חלוצה שפסולו מאחמת אחרים, מאחמת אמו, שהיה אסור להינשא לכהן. אמר לרבי טרפון, איזה נקיות ואיזה מידת האמת. עקיבא, אני מקבל את דבריך. כל הפורש ממך כפורש מן החיים. ומי שזוכר ועוסק בתורתו של רבי עקיבא, זוכה להתחבר אל החיים. עד כאן המעשה שמובא במשנה. הדברים הנפלאים שהיו בין רבי טרפון לבין רבי עקיבא. אומר רבא, אתה לא רואה מהמשנה הזאת שעד אחד שאומר לאדם שאשתו היא נטמעה זינתה, הוא, הוא לא נאמן, הוא לא צריך שני עדים? כי הרי רבי עקיבא אומר, בעל מום מספיק עד אחד שמעיד שהוא בעל מום וכבר הוא פסול לעשות עבודה בבית המקדש. היי hey, בעל מום שפסולו ביחיד, הייכי hey, חידמי, באיזה אופן מדובר? אי דקא מכחיש לי, אם הכהן אומר לו, זה לא נכון, אני שלם, אין בו שום מום, הוא אומר על עצמו, ממיימן, וכי עד אחד נאמן להכחיש אותו ולומר שהוא בעל מום? הרי עד אחד שהבעל דין מכחיש, העד לא נאמן, אלא מדובר כאן שהכהן שותק, זה שתיק, הוא לא מכחיש אותו. ודקוותי, כמותו גבי בן גרושה או בן חלוצה. מדובר גם כן דשתיק אותו כהן. וקטנה על זה כתוב במשנה מקווה פסולו ביחיד ובעלמום פסולו ביחיד. אל יוכיח בן גרושה ובן חלוצה שפסולו בשניים. לא מספיק עד אחד כדי לומר על הבן גרושה או הבן חלוצה שהוא חלל. אפילו שהכהן שותק. כי זה נחשב דבר שבערווה וצריכים שני עדים. אם כן, אותו דבר גם עד אחד שמעיד לפלוני שאשתו זינתה, גם אם פלוני שותק, העד אינו נאמן. והבעיה, שהוא סובר שעד אחד שאומר אשתך זינתה נאמן, אם הבעל שותק, הוא אומר ומפרש את המשנה, לעולם מדובר כאן מכחיש לי. הכהן מכחיש את דבריו של העד, והוא אומר שהוא לא בעל מום. העד אומר שהוא בעל מום, והבנ... והכהן עצמו אומר שהוא לא בעל מום. וכאמרה תמי מהימן, איך יכול להיות שהעד נאמן נגד הכהן? הרי הכהן מכחיש אותו. דאמר לי העד אומר לכהן, אם אינך בעל מום, שלח ואחווה. תפשיל את השרוולים, תראה, בוא ותראה לנו. אני טוען שיש לך מום במקום מסוים. אפשר לראות את זה, בוא ותראה. אפשר לבדוק את זה. וראינו דקתני, וזה מה שכתוב במשנה, מקווה פסולו בגופו. זאת אומרת, זה פסול כזה שאפשר לבדוק, תמדוד את המים, תראה שאין שם ארבעים סאה, ובעל מום גם כן פסולו בגופו, אפשר לראות אם יש בו את המום הזה. אל יוכיח בן גרושה או בן חלוצה שפסולו מאחרים על ידי אימו, ואי אפשר לבדוק את הפסול במקום, אלא צריכים לשמוע ולקבל, או לא לקבל את דבריו של העד. ואם יש כאן רק עד אחד, הוא לא נאמן במקום שמכחישים אותו, אבל אם לא מכחישים את דבריו, גם בבן גרושה או בבן חלוצה, עד אחד יהיה נאמן. עכשיו כעת מבררת הגמרא, אמרת שבן, שנודע לו באמצע שהוא עובד, שהוא חלל, הוא בן גרושה או בן חלוצה, אז עבודתו כשרה. מנהלן, מי אמר שעבודתו כשרה? הוא בן גרושה או בן חלוצה, עבודתו כשרה מנהלן. אמר אבי יהודה, אמר בשם שמואל, דאמר קרא על הכהנים, והייתה לו לא, ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. כתוב לזרעו אחריו, דורשים בין זרע כשר ובין זרע פסול. שאפילו שיש לו חלל שהוא זרע פסול, בדיעבד עבודתו עבוד כשרה. הסבר שני, מניין יודעים שחלל שכבר עבד עבודתו כשרה, אבוה דשמואל אמר, אביו של שמואל אמר, מאחה. משה רבינו מברך את שבט לוי ואומר להם, ברך השם חילו, ופועל ידיו תרצה. מה זה חילו? מלשון אפילו אלה שהתחללו ממנו, חולין שבו, גם אותם בדיעבד תרצה את קורבנותיהם. רבי ענאי אמר, דרשה שלישית, מהאחא, הפסוק אומר, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל כהן, שכבר לא חי, שלא היה בימיו? אלא זה בא ללמד על כהן שהיה בחזקת כשר, ועבד עבודה, ונתחלל, זאת אומרת, אחר זמן התברר שהוא חלל, עבודתו כשרה, כי בזמן שהוא עבד, בימים ההם הוא היה כשר. מאוד מעניין שבימים ההם, לפי זה מתפרש, לשון עבר, כהן ש... שיהיה בימים ההם, בימים ההם שהוא עבד, הוא היה כהן, אז הוא כשר, כי בפשוט בימים ההם הכוונה, בלשון עתיד, מי שיהיה בימים ההם, מי שיהיה אז. אז אם כן ביררנו כמה מקורות מניין לומדים שחלל עבודתו שהוא עבד עד עכשיו בדיעבד כשרה. עכשיו צריכים לדון מניין שאם הוא בעל מום דעבודתו אפילו בד... בשוגג בדיעבד פסולה. מנהלן? אולי נאמר מזה שכתוב והייתה לא ל... ולזרעו אחריו שאפילו אם זה זרע פסול בדיעבד עבודתו כשרה. אמר רבי יהודה אמר בשם שמואל דאמר קרא כשהקדוש ברוך הוא מינה את פנחס בן אלעזר להיות כהן, אומרת אומר, התורה, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, ואחר כך כתוב, והייתה לו ולזרעו. דווקא את בריתי שלום והייתה לו ולזרעו. כשהוא שלם, אז אפילו זרע, אפילו זרע פסול שהוא חלל זה גם טוב, ולא כשהוא חסר אם הוא בעל מום, אז אנחנו לא אומרים שאפילו בזרע פסול, עבודתו... כשרה. שואלת הגמרא, איך אתה לוקח את המילה שלום ודורש אותה מלשון שלם, שלום כתיב? אמר רב אב נחמן, הוו דה שלום, הוו של המילה שלום, כתיעה היא. היא נכתבת כשהיא חתוכה, כדי לדרוש אותה גם מלשון שלום וגם מלשון שלם. שאם הוא שלם, אז אפילו אם זה זרע פסול, דהיינו שהוא חלל, אבל אותו כשרה. אבל אם הוא בעל מום, לא. עד כאן דף ס"ו.